גנבתי לה את המברשת, עכשיו יהיו לה קשרים בשיער. כל הפונים יצחקו עליה ועליי יגידו שיש לי את השיער הכי מושלם. היא גנבה לי את המברשת, עכשיו יש לי קשרים בשיער. אין לי מושג איך למצוא אותו ואיפה הוא בכלל, והטווילייט ממש לא עוזרת. המברשת כה יפה והיא שלי ורק שלי, כאובה והחלצתי למפלצת, אלטף לו את הפנים כי הוא נראה כל כך נעים. איך קוראים אינו נעים, אדרך עליו כי יש לי כוח ומסתובב סתם כך, המסרק הזה קסום. השיער נראה כה חרא, אין יותר גרוע מזה, ואני נתקעתי פה איתך. עכשיו צריך לרוץ כי המסרק שלי ימות ובלעדיו אני אמות. בואי טווילייט תעזרי לי כי המסרק הזה זה הדבר הכי חשוב לי. עליתי לתצוגה שיראו את שערי המושלם. אני מחפשת ומחפשת את המברשת שנמצאת אצלי ורק אצלי.